אמרתי לך, רבי ציבי שלח אותי לבבא סאלי. כן. מהרבנית. ובבא סאלי אומר שהוא לא מקבל נשים. היא נכלה, אמרת למלך, אז הוא ישב על כוס, לימוד בפריז, 3 פעמים. וגם ראיתי אצלו בנתיבות. גבאי, הוא היה פה עד פעמים לעשות 10. הוא היה איתי מאוד, בירבתי אותה אצל ביציג ואצל דיאנקה. אתה הכרת הגבאי של... ליאו אלפסי. הפעם האחרון שהייתי אצל, היה אחרי שלמאייר נפטר. הייתי שם, הייתי קודם כל אצל רבי דוד, אצל כולם, כל האחים ישבו שיבה באשדוד, אז הייתי אצלם, ואחר כך נסעתי לבבא סאלי. אז באתי, היה גם איציק הקטן שלי, הבן שלי, אז באתי לשם, אני שומע שבבא סאלי אומר לרבנית, אתה רואה, תראה מה הוא רוצה ממני, שאני אברך אותו עם עוד ילדים. שם, אני הלכתי בחוץ, כמו פה היה חדרים, הלכתי, כתבתי קוויטים, כתבתי שם שהקדוש ברוך הוא ייתן לי עוד ילדים. כשאני בפנים, הוא צחק, הוא אומר, והרבנית אמר לו, צדיק, צדיק, צדיק. מאוד, הם הכירו רבי ציבי מפריז. כבוד הרב, היה סיפור עם הנסיעה. הם תמיד שואלים, עכשיו עולים מיליון, תשמעו את הסיפור עם ה... קפיצת הדרך, בבא סאלי. היינו אצל בבא סאלי. נתנו שם כוסות, לא כוסות כאלה, כוסות גדולות כאלה, עם ויסקי. ערק. בקבוק ויסקי גדול. ויסקי גם. וחיים מלכה שיהיה בריא וכל. שותו. אז אני עכשיו מתחרט למה צריך להגיד לצדיק כזה. אמרתי לו, תרדו, אני מפחד. אנחנו נוסעים 4-5 שעות, אז היה לאנטוורפן. באמצע הלילה עם ויסקי כזה, מה יהיה פה? אחרי שעה, כולם שתו, הם היו, הראש שלהם היה ככה. אז הוציא, היה לו מפחד, שהיה הרבה שנוף טבק. הוא עשה ככה, הוא היה אדום. היה ככה, מסתום זה היה בשביל עין הרע גם כן. הוא עשה ככה, הוא דיבר משהו, הוא אומר, סו! תלכו. אחרי שתו ערק בוויסקי. אז היה 10. ובאנו באנטוורפן ב10. הוא יצא מצרפת ב10 והגיע לטוב ב10. לא יודעים, עד היום לא יודעים מה ואיך היה. אני והרבנית שלי, שתהיה בריאה, חיים מלכה. וחיים מלכה היה הדרייבר. זה נהג טוב, אה? ואם בבא סאלי שלח אותו. שיהיה איתו. ב10 בלילה. פתאום אלוהים פה. באותו יום. מקור ראשון. בלילה מנתיבות. מצרפת, מפריז. והוא זה לא שהיה לו... לא, יצאו ב10, הגיעו ב10. עכשיו המתן שלו היה בוסו. לא למחרת. אני נולדתי בזכות הברכה של בבא סאלי. שמלך משיח בוא. שמלך משיח אוי אוי אוי
Oy me ashre yavod